היום זה יום ההילולה של הרבי מחב"ד. אמרו לי תלמידיו שמתחילת כהונתו הוא תמיד הזכיר שאנחנו הדור הזה, דור אחרון לגלות ודור ראשון לגאולה. זה דור שראה גם את השואה ואת כל מה שמתלווה אליה, וגם ראה את קיבוץ גלויות ואת בניין ירושלים ואת צמיחת עולם התורה. והרבי תמיד החזיר כל ימות כהונתו, חזר וחיזק ודיבר בעוצמה לדבר הזה. ולמה? כי גם אנחנו בתפילה, אם אדם ישים לב, יראה, מזכירים את הברית ואת השבועה שהקדוש ברוך הוא נשבע לאבותינו על קיבוץ גלויות ועל הגאולה, לפחות 5 פעמים אנחנו מזכירים את זה בתפילה, גם בעקדה. מזכירים בפרטי פרטים את כל פרטי הברית והשבועה, גם בהודו להשם קראו בשמו אשר קראתי את אברהם ושבועתו ליצחק, וגם אנחנו מזכירים את ויברך דוד, וגם בתחנון מזכירים, וגם בהובא לציון גואל. מרכזי בכל התפילה, כי כל התפילה שלנו בנויה על הברית והשבועה והחסד שהשם נשבע לאבותינו. ואנחנו גם צריכים לחיות את זה כל הזמן, וזה מה שהרבי השריש בתוכנו, לחיות את הגאולה.